מבחינתי, אורגזמה זה משהו שהוא... זה גמיש, זה דינמי. היא לא תמיד אותו הדבר. לפעמים אני מרגישה שהיא מהירה וחזקה, ולפעמים היא ממש רגועה. והיא מיוחדת, והיא... וחד פעמית כל פעם. ככל שלמדתי להיות יותר מרוכזת ברגע הזה פה, גיליתי שהגוף שלי יכול יותר ממה שחשבתי. קודם כל אני אציין שלא חוויתי אורגזמה לפני לידה. כאילו אורגזמה כזאת עם בן זוג כזה, אורגזמה עם עצמי, במקלחת, בזה, הכל סבבה, הכל עובד. בכלל לא הבנתי מאיפה זה אמור לבוא כזה. זה לא בדיוק היה קשור לזה שילדתי, אבל אני די בטוחה שבאיזשהו מקום זה כן קשור, בגלל שאת פוגשת את עצמך כשאת יולדת, זה משהו שכן. אני לא יודעת איפה עוד אפשר לפגוש את עצמך ככה. ואת הגוף שלך, אז אני חושבת שהלידה השפיעה חד משמעית מדהים על האורגזמות שלי. גדלתי בבית דתי, והחוויה הייתה לא טובה. החוויה הפיזית הייתה מדהימה, אבל יותר לקחתי אותה בצורה מבועלת. אני אוסיף ואומר שראיתי את זה בצורה של סטייה. קראתי לעצמי בשמות במשך שנים. חשבתי שאני משוגעת, שיש לי איזה דפקט. אז כל פעם שהייתי עושה את זה, הייתי מלכה את עצמי. היום זה... יפהפה בעיניי, ורואים את זה בכל אזור בטבע. זה פשוט אנחנו חלק מהטבע, ויפהפיות. אני זורקת אותנו לאיזה כיתה ב'. היינו בפארק, מתחת לבית, בשכונה, והיינו כזה כמה בנות מהשכונה. אני זוכרת שמישהי סיפרה סיפור, בדיוני לחלוטין לפי דעתי, אבל הוא היה סיפור ממש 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 גס. אני לא יודעת להגיד אם זו הייתה אורגזמה, אני חושבת שזו הייתה פעם ראשונה שהרגשתי משהו אחר פה. אני לא זוכרת במדויק, אבל אני זוכרת שהתקרבתי בכלל לכל האזור, באזור גיל 9. פשוט נגעתי באזור, וממש הרגשתי שהלב שלי מגביר את הפעימות שלו. לימור שלי לבד, זה הדבר די טכני בעצם. גיליתי את זה כמו... אולי הרבה בנות אולי מגלות את זה ככה, באמבטיה. אני זוכרת שממש בפעמים הראשונות אני לא לגמרי הבנתי שיש לזה איזה שם לדבר הזה. פשוט מצאתי את עצמי חוזרת לאמבטיה, לעתים תקופות. אורגזמה וגמירה זה בעיניי חלק בלתי נפרד מהיכולת להרפות, לשחרר ולהיות נוכחת רגע ברגע. אני כאילו הייתי לגמרי שלמה עם זה שיש מצב שזה לא יקרה לי אף פעם. מאוד נהניתי מסקס גם בלי קשר לאורגזמה ותמיד הייתי בעד. אחד הפעמים ששכבנו בלי התראה מקדימה, אני פתאום מבינה שנוחת עליי כאילו הבם. ככל שכזה העמקתי את עצמי בחוויה שלי, לא רק בפיזי, אלא עשיתי דברים שעושים לי נעים. הקשבתי למוזיקה אחרת, נגעתי באדמה. רציתי להעמיק את זה, כי זה עשה לי טוב. אני מנסה שכל הגוף שלי הוא כזה מתחיל, הוא מתאחד באיזה כמו צליל כזה, ביחד, הכל בו נע כזה, וכל הנוזלים עוברים במהירות מואצת. אני ממש מרגישה שכאילו הנשימה שלי, זאת אומרת, היא קצת על הקצה, השרירים שלי בכל אזור המפסעה מתכווצים. מין חום כזה שנוצר פה ומתפשט כזה לגוף ומגיע לקצוות ולרגליים. כמו עומדת על קצה צוק, ממש ויש מלא רוח. אני כל כולי, כל המיינד וכל הגוף והכל, אני פה. יש בזה משהו מאוד, מאוד חגיגי, אני מרגישה. מאוד מאוד חגיגי ומאוד כזה משמח וטהור. ואז נהיה שקט כזה כמו הים הזה, אולי קצת. זו התפוצצות, אבל דווקא ברגע הזה יש שקט. אחרי שאני מסיימת עם הכל, שכבת על השפה, יש לי ממש איזה דקת דומיה. אני פשוט לא שומעת כלום. בשביל שאני אחווה אורגזמה בסקס, אני הייתי צריכה להכיר את עצמי ממש מקרוב מקרוב, והייתי ממש צריכה כנראה גם מבט של מישהו שקרוב אליי, שאני מרגישה שרואה אותי. בגיל 24 היה לי פרטנר שכאילו עד אז כל הפרטנרים שלי, כשאמרתי גמרתי, אז אמרו לי, אוקיי, גמרת. אבל אני בעצמי לא הבנתי עד כמה אני לא גמרתי. פתאום בא בן אדם והוא לא מקשיב לנוע, אלא הוא מקשיב לגוף של נוע, והוא שומע דברים
שנועה לא מצליחה לשמוע על הגוף שלה. הוא נתן לי מפתח והזדמנות להתחבר לעצמי יותר. עד אותו בחור הסתובבתי בעולם בידיעה, ב-100%, שאני... לא, הקטע שלי זה לא מינורלי, שלא ירדו לי. והבן אדם שינה לי את כל התפיסה הזאת. ראיתי שהוא לא עושה את זה כדי לצאת מידי חובה, והוא עושה את זה כי העונג שלי מענג אותו. אז הגוף שלי פשוט מרפא מעצמו. אבל היה לי באמת עם מישהו שהגענו לאיזו רמת סנכון, שראינו אורות, ראינו את אותם הצבעים, ממש. זה רגע מדהים. זה רגע מדהים לגמור עם פרטנר. וגם האמת, גם אם זה לא באותו זמן, נגיד, זה דבר מעניין לראות את האדם שאיתך חווה את זה. וכאילו, להיראות גם על ידי האדם השני שהוא רואה אותי, שזה מה שעובר עליי. מה מביא אותי לאורגזמה עם עצמי? אני אדם יצירתי, אני מספרת סיפורים, אני מתעסקת בסיפורים למחייתי, אז הפנטזיות הן חלק בלתי נפרד מהגירוי שלי. אני מדמיינת בדרך כלל משהו שאני ממציאה. לא אנשים שאני מכירה, לא את עצמי, אני לא מדמיינת. אותי זה תמיד מפתיע לגלות מה בסופו של דבר יעבוד בשבילי. אני רואה פיזית תמונות, ואני מדמיינת פיזית את התחושות בגוף של רגעים שבהם היה לי עונג. אני זוכרת שאחד הפעמים זה ממש הצחיק אותי, שהתחלתי לעונן, ופתאום מצאתי את עצמי כזה במין עולם שיש בו נזירות ויש בו שד. הוא אדום כזה עם קרניים, והוא ענק, ואז הוא נכנס לחלונות של הנזירות, והוא נכנס לחדרים שלהם ומתעסק איתם, וזה ממש ממש הפתיע אותי, כי כל התופעה הזו שעכשיו היא מדמיינת, וזה כל כך מדליק אותי. יש הבדל בין האורגזמה של גברים לשל נשים. והאמת, ששלנו שווה יותר. אנחנו כנשים, אנחנו מסוגלות. לגמור שוב ושוב. אפשר לעשות את זה הרי אין סוף פעמים. אנחנו רגע נרגענו קצת, אבל עוד שנייה אני אסובב את הראש שלי, אני אזיז את היד שלי לאנשהו, ואנחנו נתחיל את זה מחדש, ואז יהיה עוד פעם, ואז יבוא עוד פעם, ואז כאילו, אני, בעצם אני לא יודעת מתי זה אמור להיגמר. גדלתי עם חבורת בנים, אז את ההתבגרות המינית שלי עשיתי ממש לצד ההתבגרות המינית שלהם. אז הם היו ממש מדברים בנוחות על האוננות שלהם ועל איזה פורנו הם ראו ואיך החוויה של האורגזמה הייתה. אני לא דיברתי על זה עם חברות שלי, וחברות שלי לא דיברו על זה איתי. אמא שלי לא דיברה איתי על מיניות מעולם. פשוט לא נגענו בנושא הזה. כאילו, דיברנו על לחזור, וגם על זה בקושי נגענו. אורגזמה זאת מילה שלא הייתה קיימת עד שהייתי בגיל 19. אני כן חושבת שברמה החברתית, התרבותית, במדינה במיוחד שאנחנו חיים בה, אני כן חושבת שכרוכה בזה, באוננות ובהיכרות ובקשר של אישה עם הגוף שלה, יש קשר של מבוכה, יש קשר של הסתרה, יש קשר של אשמה. אני זוכרת את התחושה שלי בתור ילדה שזה מביך אותי. אני מרגישה שאנחנו כנשים לא מספיק מתוקנות, ואנחנו לא מספיק מתעסקות בזה. אם לא הייתי נוגעת בעצמי ומגיעה לאורגזמה ו... מקבלת את עצמי ושמחה לראות את הגוף שלי ולשמוח בפוט שלי, שהיא המרכז של הגוף שלי. זה מה שמשריש אותי ושונה כל כך, ואני אוהבת את זה. כל אישה חווה את האורגזמה אחרת, וזה משפיע לה על הגוף אחרת, וזה משפיע לה על המיינד אחרת. זה פשוט ממש כוח חיים כזה, שהוא מניע והוא מופיע דרכי כזה. זה גורם לי להרגיש טוב פשוט פיזית. זה גורם לי להרגיש טוב בנשמה. אורגזמה זה לחיות, זה להרגיש את החיים.